אני באתי את אחי היחיד הבכור, קראו לו אנטון מרצ'נקו, הוא נפל בתאונת עבודה מקומה 14 לחמישית. שם השתנו החיים, כאילו בעצם הייתי חייל, אוקיי? לוחם. כן, לוחם בגבעתי. בן 20, אחי היה בן 26, הוא היה היחיד, כן? פתאום אני הייתי בוועדות בכנסת, הפורום למניעת תאונות עבודה, ושם, ותקשורת. אתה מייצג את המשפחות השכולות. והצגתי את המשפחות השכולות, ואתה יודע, ופתאום כולם מתקשרים אליך, וכולם עם תאוות בצע רואים אותך בתור שטר, אחי, שאתה מסתכל על כל העורכי דין, פתאום משום מקום השיגו את המספר טלפון שלך, ורואים אותך בתור שטר, אחי, בתור צ'ק. כן, צ'ק, רק צ'ק. אוקיי, לא באמת היה אכפת, והכתבים רצו אלינו, וזה, ובוא אני אגיד לך כל הכבוד לכתבים, ואני רוצה לתת פה שפו גדול למאיה איידן, אוקיי, שצילמה את המאורע עם הרתמות בטיחות שהיה בפרויקט בבת ים, מי שמעוניין, הוא יכול תמיד לראות בגוגל, אוקיי, יכולים לרשום את השם שלי, או את השם של אחי, סרגי מרצ'נקו, או אנטון מרצ'נקו, ואתם תראו.